כי צריך לקשור אותו, יונתן. נכון, זה הפרט שאני שוכח. חברי יקרים, תודה רבה לכם. תודה. הייתה לנו פה שיחה מאוד ערה עם המשנה למנכ"ל חברת החשמל. פשוט לא להאמין, עמליה דואק, שזה השפיע בכזאת מהירות וירד דרמטית מספר הבתים המנותקים, לא? לא ממש. נכון לעכשיו, רק לפני חצי שעה זה היה 33,000, עכשיו זה 30,000, עדיין הרבה מעבר לצפי שחברת חשמל הבטיחה בתחילת היום, שבערב יהיו רק כמה מאות בתים מנותקים. עדיין 30,000 בתים מנותקים, בעיקר באזור השרון. ואגב, אומרים לנו שם גורמים בחברת חשמל שבאזור המושבים של אזור השרון, יכול להיות שהתקלה לא תתוקן אפילו עד שעות הבוקר, עודד. עד כדי כך. וזה למרות שנאמר שהם עובדים במתכונת חירום והם מבצעים כך ואחר. וזו רק הסערה הראשונה ביום הראשון של החורף. עמליה, תודה רבה לך.